חבר'ה, לדעת איך לצרוך כשרות זה קריטי. לא רק מצד הפסוקים הרבים שכתובים שם שעוסקים בכשרות. אגב, אנחנו מדברים על לפחות 70 מצוות מתרי"ג מצוות שעוסקים בכשרות. אחרי זה אתם תספרו לי אותם. וספרות ההלכה, וספרות השוטים, וספרות... כן, אולי בגלל העובדה שהאדם ניזון מהגוף, כן? גוף גשמי, מקבל את החומר החומרי, הנשמה מקבל את הדלק הרוחני, אין דבר בעולם שאין לו רוחניות. ומכיוון שאנחנו יהודי שהוא ניזון מ... כן? לא עלינו, בשר חזיר לדוגמה, אז הוא מכניס לתוכו את התכונות של החזיר, והוא מקבל את אותם דפוסי התנהגות. ואז אתה שואל את עצמך, איך יש אנשים שעדיין רוצים לחלק את ירושלים? איך? תבדוק מה מכניסים לפה. זה אחת השאלות. גם חשוב, מה מוציאים מהפה? לא פחות חשוב, כן? אבל אני אומר, מה שאנשים רואים ושומעים, ובעיקר אוכלים. לכן, אני קורא לכם, וקורא לציבור בכלל, להיות צרכן דורש כשרות, חוקר, בודק. זה לא לוקח הרבה זמן, זה לא עכשיו, ואני כבר אמרתי לכם את זה בשיחה ביום שני המקדימה, 90% מהעיסוק שלי זה כשר לא כשר. לא מהדרין, אנשים חושבים שאני מדבר איתם על מהדרין, מהדרין מן המהדרין, בתתי תתים של איזה פתחי תשובה בשולחן ארוך. לא, אני לא מדבר על הנושאים האלה, אני מדבר כשר לא כשר. זה עיקר הדיון שלנו. האם אני עובר על איסור או לא עובר על איסור? בעזרת השם, הדברים הללו ילכו ויעלו. כן, כמובן צריך לשאול את המשגיחים בדרכי נועם, מה אפשר לאכול, אי אפשר לאכול וכו'. לבדוק כל דרישה של הרמת טלפון פשוטה, ואנחנו נלמד היום איך עושים את הדבר הזה, כל הרמת טלפון פשוטה יכולה להציל נפשות. יכולה גם להגיד, בונה, המשגיח אומר לעצמו, בונה, העיסוק שאני עוסק בו יום יומי הוא באמת חשוב. הוא באמת רלוונטי. מכירים את המנהל של הישיבה? ברק, כן? ברק מינס, כן? אתם מכירים? הוא בקש ממני לבדוק לו איזה כשרות וזה, איזה אולם, קורא משפחה, לא משנה, בסוף הוא התקשר וזה. אותי הוא עשה טלפון של דקה, בגלל הדקה הזאת, כשהוא הגיע לאולם, אז המשגיח עמד שם בכניסה, עשה להם שירות VIP, אומר להם את זה, אתם יכולים לאכול את זה, לא, זה כשר, זה לא, זה אתם מקפידים, זה והכל. הוא אומר לי, מתחילת האירוע, עד סוף האירוע, המשגיח היה בשבילנו. הכל התחיל ממה? מטלפון אחד. כן? והוא הזהיר אותם כמובן ממה שיש איתו, פיקפוקים בקשרות וכו'. אבל אתם יודעים, זה לא משהו דתי מה שאני אומר. מבקר המדינה, בשלל השנים האחרונות, אומר משפט, אני אתן לכם את הדוח האחרון, עמוד 962, בערה B59, מהממצאים מצטיירת תמונה עגומת כדי פגיעה ממשית בשומרי הכשרות. זה לא אני אומר את זה. זה מבקר המדינה לא דתי. זאת אומרת, זה עושה גם חילול השם מאוד מאוד גדול. זה משפט קטלני. אבל הרבה אנשים לא יודעים שמבקר המדינה בדק רק 3 רבנויות. זאת אומרת שאותם 3 רבניות הוא מצא פגיעה ממשית. זה לא אומר ששאר רבניות לא טובות. זה לא אומר ששאר הבדצים לא טובים. יש רבנויות טובות ויש בדצים טובים. יש רבנויות פחות טובות ויש בדצים פחות טובים. יש את הכל. רק צריך מה לעשות? צריך לברר. וכאן אני שואל את שאלת המיליון דולר. האם יש סיכוי לבן אדם לאכול בחוץ ולאכול כשר? אני אומר לכם, כן בסימן קריאה. איך אחרי כל מה שאמרת? כן, אני אוכל בחוץ, רק אני משתדל לדעת מה אני אוכל. משתדל להכיר מה קורה, משתדל לבדוק את הדברים. להכיר את ההלכה ולהכיר את המציאות המעשית. זה הולך, הדברים הללו הם הולכים ביחד. אני לא יכול להכניס לכם בפתיחה של השיעור הזה את כל המורכבות ואת כל הדברים ועולם הטיוס ועולם הזה. כן, אני יכול להגיד עוד הרבה דברים שלחלק מהאנשים ישמעו מפחידים. המטרה שלי היא לא להפחיד. המטרה שלי זה לגרום לאנשים באמת לאכול כשר. תשמעו, אני גדלתי בנתניה עיר הקודש. אני אחרי ש... זה, הייתי אוכל מכל הבא ליד. אחרי שקצת למדתי הלכות, הבנתי שהייתי אוכל הרבה מבישולי גוי. לא הכרתי את הדבר הזה. אבל עכשיו אנחנו נעביר שיעור, איך הולכים בחוץ, ואני בטוח שכל אחד מהיושבים פה כבר... הוא ידע לבדוק את הנושא של בישולי גויים, הוא ידע מה הוא צריך לשים לב אליהם, ומה זה דברים ש...
עוברים. אז אנחנו בעזרת השם בשיעורים הקרובים נדבר גם על הכשרת כלים, קצת תבילת כלים, עשינו את זה כבר שיעור, נדבר על הפרקטיקה המעשית, נדבר גם על העניין של דווקא בחורי ישיבות, מה שנקרא רב פוסק. יש מצבים שבן אדם צריך להקל, למשל אם אתה אוכל אצל הדודה, אצל המשפחה, אז ודאי ששם אנחנו נמתח את החבל ההלכתי, כי לשאול את הדודה זה ודאי איסור תורה, וברוב המקרים האיסור הוא ספק דרבנן. אז אנחנו לא נשאל כדי לא ליצור מתחים מריבות, מה שנקרא בשפה ההלכתית איבה. אנחנו לא נשאל את הדברים האלה כדי לא לפגוע באחדות המשפחתית. אז אתם מבינים, הדברים הם קצת ככה מורכבים, ולכן אנחנו מפשילים שרבולים ונכנסים לעניין שלנו. בסדר? יאללה. יצאנו לדרך. כדי לברר רמת כשרות של מוצר, אנחנו צריכים לעבור של השגחה מסוימת במסעדה, אולם אירועים, לא משנה, כל מקום שאתם הולכים אליו, אנחנו צריכים לעבור שני שלבים. שלב ראשון זה כמובן לבדוק שתעודת הכשרות תקפה. אני כבר אומר בהערת סוגריים, שמעתם בטח על כל העניין של הרפורמה, לא נכנס טוב, לא טוב. אני אומר לכם נכון לעכשיו, זה לא הולך להיות. לא תלוי אם הממשלה תתפרק או לא תתפרק. גם אם היא לא תתפרק, לא הולך להיות רפורמה למעשה. סגור סוגריים, זה לא הנושא שלנו. כן. אני ראיתי את השעות של מהירים אחרות של הרב... רק זה. רק זה, זהו, אבל הרפורמה הרצינית שזה אמור להיכנס מהראשון הראשון 2023, זה לא הולך להיות. בסדר? לגבי תעודת כשרות, לא יודע, אולי אני טועה, אבל זה מה שאני יודע ממקורות ואין לי זמן להאריך בזה עכשיו, כי זה לא הנושא. דבר נוסף, יהיה לגבי רמת הכשרות. מה ההבדל? תעודת הכשרות, זה אנחנו מכירים, זה סתם תעודה. מה הבעיה בתעודה הזאת? נראה דווקא יפה, לא? פשוט רגילה, זה לא בעיה, זה אומר שזה לא מהדרין, יפה, סימן ראשון. מה עוד? מה אתם אומרים על זה? תעודה בתוקף, יפה מאוד, צריך לבדוק תעודה בתוקף, עוד שנייה נדבר על זה, מצוין. מה עוד? משגיח, יפה מאוד. יפה, מי אמר? נפלא, חיתום על התעודה. חבר'ה, זה סתם תעודה אקראית שאני לקחתי, תראו. רבי, 99% מהאנשים היו רואים תעודה כזאת, היו אומרים הכל סבבה. כמה בעיות? לא בתוקף, אין חתימה. כשרגיל, זה לא בעיה, זה פשוט רמת כשרות. לא צריך להיות על צהוב? לא, מה, הולוגרמה? לא, זה צריך להיות כתוב על צהוב, לא? למה צהוב? צבעוני, צריך להיות צבעוני, לא על צהוב. אז כמה צבעוני? אם זה שחור לבן, זה אומר שזה מזויף. אוקיי. בסדר? הרבה פעמים ישלפו לכם תעודות שחור לבן, מלא פעמים עשו לי את זה, ובדרך כלל שחור לבן זה ממקום אחר מגיע, לא מהמקום עצמו. טוב, כן. בסדר, לא נורא. היה לי פעם את השלט הזה. טוב, בקיצור, אז אתה תלחס. מה זה? מה הבעיות של התעודה הזאת? עכשיו אנחנו נעבור, אני רק עושה את זה בצורה כללית, ואז אנחנו יורדים למציאות המעשית. אז תמשיך לנו. יפה מאוד. לגבי תעודת הכשרות, זה השלב הראשון. הנה אתם רואים, כשר קפה קפה. מה אני צריך לבדוק בכל תעודה בגלובוס כדי לדעת שהתעודה הזאת היא תעודה כשרה? יפה. מי חתום על התעודה? איפה אתם רואים פה מי חתום על התעודה? זה לא הרב עובדיה, כי הרב עובדיה זצ"ל, אז הוא לא יכול לחתום. כן, אבל מי חתם על זה? תן. בית יוסף. יפה מאוד, אתם רואים? פה למטה, בדרך כלל בתחתית זה, יש לנו את החתום. אם זה לא חתום, זה כבר מעורר נצנץ. מישהו פה פחד לחתום, זה לא סתם. ימשיך כבודו. האם התעודה מקורית? האם התעודה מקורית זה אחד הנושאים הכי הכי כבדים? כמו שאמרתי לכם, תעודה מקורית היא חייבת להיות צבעונית. זה נכון שתגידו מה היום הכל יכול להיות צבעוני, כן? זה... פשוט, מסתבר שזה לא כזה פשוט, כי יש כאלה שגם את זה הם לא יודעים לזייף, לא יודעים לזייף. ומעשה שהיה ככה היה לפני מספר שנים, אחד התלמידים מהישיבה הגיע ביום ראשון שבת חופשית, הגיע לפה לכניסה לישיבה, והבחור הזה אמר לי, תשמע רב, אני אכלתי ככה בייגלח, ככה כמו שצריך וזה, ובאמת הייתי מאוד מאוד, כן, רעב, אבל בדקתי, תדע לך, רב, בדץ וזה והכל,
ואז הוא אומר לי, כן, היה שם תעודה שחור לבן, אמרתי, מה? אמר לי, בדץ, בדץ הרב, תירגע, בדץ. אמר לו, רגע, אבל אמרת שחור לבן. זה לא מצלמה שחור לבן, זה זיוף. בדיקה קטנה העלתה שהבייגלח האלה שהיו מול התחנה המרכזית ירושלים, הגיעו מבית חנינה. פשוט, מחיר הקמח הוא חצי מחיר באותה תקופה. לכן, ידידי היקרים, חשוב מאוד להציל. אתם רואים, אני לא מדבר איתכם על חומרות. אני לא מדבר על מהדר, אני מדבר על כשר לא כשר, על זה אנחנו מדברים. תמשיך. שם בית העסק המופיע. יש לנו פה, אתם רואים, תעודת כשרות. הרי אני לאשר למי? מה זה שם בית העסק המופיע לתעודה? למי שם בית העסק צריך שיהיה כתוב למעלה את שם בית העסק. אם הוא בא ואומר לך במקום שהעסק קוראים לו פלאפל שלום, ואתה רואה שעל התעודה כתוב פלאפל סימה, אתה בא, שואל אותו, תגיד לי, למה אתה אומר לי פלאפל סימה, פלאפל שלום? הוא אומר, כן, סימה זה אשתי. אמרתי, מה זה עושה שזה אשתך? זה לא עוזר, יופי, אשתייה אחותך, זה לא עוזר. אלא, רבותיי, זה צריך, מה שכתוב בתעודה, זה בדיוק מה שצריך להיות השלט שכתוב על ה... זה, כי איך עושים כשרות? לפי השם שהוא קורא לו, זה השם שבעצם מה עושים? מוצאים לו את התעודה. אם זה לא מתאים, סימן שזה זיוף. כן? צבעוני, צבעוני, לא שחור לבן. לא, לא צהוב, צהוב זה הולוגרמה וזה, זה עוד עניין, אנחנו נדבר על זה בהמשך. כן, זה קשור לבשר, דגים. אם חסר האות בשביל... יכול להיות פשלות, אבל אני אישית הייתי מדבר, מתקשר למשגיח. יכול להיות פשלות, קוראים לפעמים, זה הערה נכונה, זה קרה לי כמה פעמים, ואני לא יכול לתת לך חתוך, כי קרה לי פעם שזה היה זיוף, ופעם שזה פשוט היה פשלה בעיות. צבעוני, כמו שאתה רואה פה. גם עם הרקע לבן. העיקר שהכתוב הוא צבעוני. אתה רואה שזה לא שחור לבן. תמשיך. זה אמרנו, שם העסק שמופיע. או, תוקף התעודה. רבותיי, אתם רואים פה כתוב תוקף עד ט"ו באלול, תשע"ו. תשימו לב, הרבה פעמים התעודות הן לא בתוקף. לפעמים זה פג תוקף של... כמה ימים? ואז אנשים אומרים, כמה ימים? מה כבר יכול לקרות? אני אומר לכם, במצב כזה, ההנחיה של הרבנות הראשית עצמה, לבדוק עם המשגיח למה אין תעודה. הרבה פעמים זה בגלל בעיות כשרות. בעיות כשרות שנוצרו או משהו כזה, אז לכן מה? לא מעריכים. אם המשגיח אומר לכם שסבבה, אז גם אם אין תעודה זה בסדר. אנחנו סומכים על המשגיח. גם על המשיח, כן? אבל אנחנו סומכים על ה... משגיח, אבל אני אומר בצורה פשוטה, ידידי היקרים, אם אין תעודה בזמן, לא מדבר על יום, אני מדבר על כמה ימים, שבוע וזה, ההנחיה הפשוטה היא לא להיכנס למקום, סיכויים מאוד מאוד גדולים שיש בעיית כשרות. מתקשר לך? כן, אני בהקלטה, נכון? וואי, אני לא יכול לספר הרבה דברים. כן. נו. הלכתי לקפה ג'ו. אז בגלל ששאלתי מה המוצרים שם, אמרו לי, אומרים שיש לנו קשרות למהדרין, אבל הפעם אין לנו פטרוזיליה חסלת. אז אמרתי, מה? התגשתי על משגיח, המשגיח אמר לי, הכל קשה. אמרתי לו, אבל אין להם חסלת. אמר לי, הכל קשה. איך אני יכול לסמוך על המשגיחים אחרי ה... אמת, גם את המשגיח, אני עוד שנייה אדבר על זה בפירוט קצת יותר, איך אנחנו, טוב שאתה מהיר את זה, אני עוד שנייה אדבר קצת בפירוט, איך אנחנו בודקים משגיח, בסדר? כן, זה באמת שאלה מאוד מאוד גדולה. אני אגיד לך סתם ככה, אני אומר ממש מהבדיקות האחרונות, אני אוהב לשאול אותם מה התפריט הערב, אם אני מגיע לאירוע, מה התפריט. אם הוא יודע להגיד לי מה התפריט, אז כנראה הוא היה במטבח בפנים. תתפלו לשמוע, לפעמים מדבר איתכם ביום עצמו, מדבר... הוא אומר לי, לא יודע, אני צריך לבדוק. מה צריך לבדוק? עכשיו במישולים, עכשיו הזה. הוא אומר לי, אני צריך לבדוק. סימן שהוא לא נמצא שם, מאוד פשוט. זה מאוד פשוט. שאלה מאוד פשוטה. מה התפריט הערב? תחשבו על זה. כן. אני רוצה לי היום לראות תעודה שהאותיות שלהם שחורות והדף ירוק. דף ירוק? הדף כאילו לא לבן כמו. ירוק והאותיות שחורות. של ירושלים. לא יודע, זה היה ככה. מהודרת. כן, סגול, נו. אז איזה צבע? ירוק... מה זה ירוק?
לא יודע, תן לי צילום, תן לי צילום. לא, אני רואה ירוק, אני חושב דגל חמאס, לא יודע, נו, זה, לא יודע. כל אחד מהקונוטציות שלו, אני לא יודע. כן, נו, כן, הלאה. אני אומר, אם זה באותו יום, לא, אם זה יותר מיום אחד, יותר מ-24 שעות, הנחיה של הרבנות לא להיכנס עד שבאמת יש תעודה. אני אומר לכם, ב-99% מהמקרים זה בעיה. אני זוכר בתור חייל, הגעתי, אני זוכר, זה היה שם התחנה המרכזית בתל אביב, באתי לקנות כבר הכל, הזמנתי וזה, ואני מסתכל על התעודה, אני רואה שהיה זה תוקף של שנה אחורה. שנה אחורה, היה כשרות וזה, שנה אחורה. זאת אומרת ששנה, אין פה השגחה. בואו נדבר בשפה שלנו, כן? אנשים אומרים, מה כבר יכול להיות? אין פה השגחה, חביבי. אצלו היית אוכל? זו שאלה. כן? כן? עיכובים של כמה ימים בתעודות, מבחינתנו זה אין תעודה. אז מה עושים? מתקשרים למשגיח, לשאול. אם הוא מחכה, כן, כן, זה מגיע, כבר נתנו את האישור, זה פשוט נמצא אצלי, עוד לא שמנו או לא זה, בסדר גמור. אז אני סומך על המשגיח. אבל אם הוא אומר, הרבה פעמים, משגיחים יגידו לך, כן, הוא לא חידש את הכשרות, יש לו בעיה, יש לו סכסוך, הרבה פעמים אומרים את הדברים האלה. אי אפשר לסמוך. היה בתחנה המרכזית ירושלים, עכשיו אתה מזכיר, היה סיפור על אחת המאפיות שם, כן, ככה אני לא אומר את השם, אני לא מסגיר, אני מקבל ככה מידע מודיעיני שמה שהוא עשה, הוא פשוט מחק את המילה כשר והשאיר מהדרי. אחד נופיות, אני עומד שם, זה היה ביום חמישי, אני מקבל את המידע ביום חמישי בבוקר, זה היה שבת חופשית. אז אמרתי לחבר'ה, תקשיב, הוא בא תלה מהדרין, הבנתי שאין שם תעודה, וזה בן אדם שהיה לו קשרות למהדרין של רבנות ירושלים לפני כן. אמרתי לחבר'ה, כל מי שעכשיו נוסע הביתה, על הדרך תבואו, תשאלו. תגידי, יש לך תעודת קשרות? יש לך זה ככה בדרכי נועם, לא בבלגנים, עניינים וזה. אני גם הייתי צריך לנסוע על זה, הייתי גם צריך לעבור תחנה מרכזית, אז עברתי שם, הסתכלתי. חשכו עיניי, אני רואה דתיים, חרדים, אף אחד לא מסתכל. אנשים כבר רגילים, כאילו, אתה רואה כולם, ומאמיסים, וזה דתי, ואני מתלבט, להגיד, לא להגיד, מה זה והכל. ואז אני רואה חבר'ה שם, ראיתי מצאתי גם בוגר של הישיבה, אמרתי לו גם, לך תשאל, לך תשאל, כן, ככה, אתה ככה, וזה והכל. חבר'ה, זה היה ביום חמישי, וראה איזה פלא. באותו שבוע, חזרה תעודת כשרות, והבן אדם חזר לשלם ברבנות ירושלים את הסכום, והם פתאום הסתדרו. פתאום הבן אדם הבין שמה, זה, אגב, מה היה התשובה שלו לכל האנשים ששאלו אותו? האוכל כשר, הכל כשר, יש לי סכסוך עם המשגיח. ככה הוא אמר. הוא אמר, יש לי סכסוך עם המשגיח. יכול להיות שהיה לו סכסוך, אני לא יודע באמת מה האמת, אבל זה לא העניין שלי. יכול להיות שהוא צודק, יכול להיות שבאמת, אני לא יודע, אבל אני רוצה לדעת במקום שאני אוכל, שיש מישהו שמפקח, זה מה שאני רוצה לדעת. יש לי שאלה, אם עכשיו אני רואה שזה בתוקף שבוע. כן. ואני רואה שחרדים נכנסים לחנות בהם לקנות. האם מותר להעיר לי שהם לא יקנו או... אני חושב, כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, ככה יש מצווה שלא אומר דבר שנשמע. אם אתה יודע שזה דבר שיכול להישמע ואנשים זה, כן, אם אתה יודע שזה, שאנשים לא יגידו, מה זה מותר? יכול להיות שאתה מציל אנשים מייסורים. אם אין השגחה, איך אני יודע שזה קשה? אתה יכול להגיד לבן אדם, תשמע, אין פה השגחה. ובן אדם החליט, מה הוא עושה? אתה אומר לדבריך, לא? מה זה? אתה אומר לדבריך. מצד מי? מצד של רוחניות, לא אתה אומר לדבריך, אתה צריך להציל אותו. אני צריך להציל אותו, אבל הוא יגיד לך, אתה פוגע לו בהכנסות. אבל אני מסכים איתך, כן? אנחנו צריכים לעשות מה שאנחנו יכולים. מה שאנחנו יכולים, תשמעו חבר'ה, הגאולה השלמה עדיין לא פה. עדיין לא. ואף על פי כן, אנחנו מצווים לעשות את מה שאנחנו יכולים. ועוד שבא, חבר'ה, כמה שאני מדבר עכשיו, המצב שלנו היום הוא פי מיליון יותר טוב כשרותית מאשר לפני 200-250 שנה. יש פה מישהו שלא אוכל אורז? תסתכלו אצל חכמי ישראל בעיראק, בזה והכל, לפני 200-250 שנה, ההוראה הייתה לא לאכול אורז, כי אי אפשר לבדוק את האורז מחרקים. אתם מבינים מה המצב? שהיה פעם, היום ברוך השם, אנחנו יותר סניטרים, יותר זה, הניקיון עוזר גם לקשרות, הניקיון, בהרבה הרבה, היום יש הרבה יותר מודעות. אז עם כל הבעיות שאנחנו מדברים פה, עדיין המצב הוא יותר טוב. רק אנחנו רוצים שהיותר טוב יהיה עוד יותר טוב, וככה עוד יותר נקדם את הגאולה. זו המטרה. כן, עוד מישהו רצה לשאול? אני רוצה לשאול,
יפה, בואו נתקדם הלאה. אז אנחנו ממשיכים. עוד דבר, יפה. אז סיימנו את הבירור הראשון, אנחנו עוברים לשלב השני, שהוא השלב המרכזי, נברר על רמת הכשרות. אני כבר אומר, אין מבחן כשרות שלא נשאל השאלה הזאת. מה, האם, איך תדע אם האוכל הוא בישול ישראל? והאם יש גויים במטבח? זו שאלה שאני אוהב לשאול, זה דווקא לא יהיה במבחן, אבל זו שאלה מאוד מאוד חשובה. האם מקפידים על בישול ישראל? אז צריך לדעת, ידידיי היקרים, שיש את החלוקה הבסיסית בין בני אשכנז לבני ספרד. מהי החלוקה הבסיסית בין בני אשכנז לבני ספרד? יפה מאוד. החלוקה היא הפשוטה, שברמת כשרות מאדרין ודאי שצריך להקפיד על בישול ישראל לפי שיטת הספרדים. זאת אומרת, לא רק הקפדה על ההדלקה של היהודי, זה גם צריך שיהיה הנחה של האוכל של היהודי. מנגד, אצל בני אשכנז צריך להקפיד על הדלקה. אני אומר מהמציאות המעשית, המון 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 מקומות שבדקתי, הן מסעדות, הן אולמות אירועים. מקומות שמלכתחילה מקפידים רק על הרמה, הרבה פעמים זה הופך להיות מהר מאוד בישולי גויים לכל הדעות. אני אומר פקט, מציאות, לא אמרתי עכשיו דרשות, רעיונות, סברות או משהו כזה. אני אומר עובדה, תחשבו אתם נמצאים עכשיו, אולם אירועים, יש פה כפר ערבי, פה, ומה בא בשביל לסגור ולפתוח את זה חזרה, והכל, אף אחד לא שם לב, אף אחד לא... אתה לא יכול לעקוב. לביתי, אין להם, כן, יש לך שלושה משגיחים אונליין. בדרך כלל זה לא קורה. כן? זה המציאות. אז אם אתה מקפיד על הבית יוסף, על הנחה, בסדר. בואו נגיד, רבותיי, עברת מבית יוסף, עברת לרמה, הקפידו רק על הדלקה. לא נורא, יש לך את הרמה לסמוך עליו. אבל אם אתה מלכתחילה מקפיד רק על הרמה, בפועל מה קורה? בישולי גויים לכל הדעות. זה מה שקורה, אני אומר לכם, במציאות הזה. לכן, למשל, הגרשה זוהרבך, אומר, גם, כן, הגרשה גם לאשכנזים, תקפידו על זה, למה רוצים להקפיד על זה? כן? כי זה המציאות, כן. כשרות רגילה זה רק על הדלקה? יפה מאוד, טוב שאתה מעיר את זה. ברוב המקומות כשרות רגילה הדלקה, אני יכול להגיד לך שהיה לי מלחמות עולם. מלחמות עולם, ממש כפשו אותו. על הנקודה הזאת, שכל מקום שהוא אומר מאדרין, באמת יהיה זה, אני חושב היום רוב ככל המקומות הם באמת ככה, וברוך השם, אני יכול להגיד לך על כמה וכמה רבנויות. כמו למשל רבנות נתניה, רבנות פתח תקווה, רבנות בנימין, רבנות גוש עציון, רבנות אפולה וזה, גם רבנות רמה רגילה, זה יהיה בישול ישראל גם לספרדים. זאת אומרת, היום חלה מהפך הזה, כי מה זה גם לספרדים? מה, חצי ציבור לא יכול לאכול? תחשבו על ההשלכה הזאת. חצי ציבור לא יכול לאכול, חצי ציבור עובר על איסור, זה דבר שהוא לא, לא, לא הגיוני, כן? אז לכן, ברוך השם, עם הרמה, עם התודעה, אני יכול להגיד לך שלצערי הרב, היה גם כמה מקומות שהם קוראים לעצמם מאדרין, ו... זה היה בישול ישראל רק לבני אשכנז. אני לא יודע איך קוראים לדבר כזה מאדרין, אבל זה מה שהיה. צריכים להיות מודעים לזה. חבר'ה, אתם מבינים שזה אחד השאלות ששואלים משגיח. כן? פשוט, כן. לפי הספרדים צריך להקפיד שגם המבשל יהיה יהודי או שרק הדלקה? לא. צריך הדלקה והנחה. העיקר זה ההנחה. ההנחה, הכוונה היא שעיקר הבישול יהיה על ידי... יהודי, ולא עיקר בישול יהיה על ידי גוי. אני לא אכנס עכשיו לכל הפרטים, עשינו על זה שיעור, שליש בישול, לא זה, יניח, אתה איזה אוכל, לפעמים יש אפשרות, קופיות ג' סעיף ו', זה גם השולחן אורך אומר שגם להרבב זה בסדר וכו', זה רמה מאדרין, כן? כן. אשכנז רק הדלקה? אשכנז רק הדלקה. חבר'ה, בפת, במאפים, יש פה אחדות ישראל בין אשכנזים לספרדים, ומאפים לכולי עלמה מספיק הדלקה. בסדר? מאפים, פיצה, בורקס, הצד החיצוני של הבורקס, יכול להיות בפנים, טוב, זה כבר שיעור בפני עצמו. כן, מי רצה לשאול? אין לי שוקו מספרדים להקל בחנוק הרוח, בשביל לא יפי... שאלה טובה, האם יש אפשרות לבני ספרד להקל כמו האשכנזים? תשובה מפורסמת של הרב עובדיה בערך ודת, שם הוא אומר שיש ספק ספקה. שאפשר להקל.
יש מחלוקת מאוד גדולה מה התכוון הרב עובדיה, האם מציאות ככה בשפע או בשעת הדחק. בסרטון ביוטיוב שכבר הוספק לאוסר, אני כבר לא מצאתי אותו, למרות שמצאתי אותו לפני כמה שנים, בשנים האחרונות לא מצאתי אותו, שם הרב עובדיה בפירוש אמר שזה בשעת הדחק. מנגד, הבן שלו, הרב רבי דוד יוסף, אמר לי אישית, כן, שאפשר להסתמך על הספק ספק הזה, ומי שנאלץ ללכת לבתי מלון וכל מיני כאלה, יכול להסתמך. אגב, הרב עובדיה הזה מופיע בחוברת כשרות שאמרתי לכם זה, הוא מופיע. אני אומר, זה, שוב פעם, זה, אני לא חושב שזה אפשר להכיר, כי פשט שולחן ערוך, שולחן ערוך מחמיר. והרב עובדיה בעצמו זה כאילו יותר עתק שספק ספקה. אני אומר, מי שמקל כמו הרב עובדיה, ודאי יש לו על מי לסמוך. כן, עם שעת הצורך, כן. הרב עובדיה, כן. זו שאלה איך להבין אותו. בכתוב, בכתוב הוא כתב שם לשון של יש על מי לסמוך, ככה לשונו בסיכום שלו, סיכום התשובה. יש להם על מה שיסמוך, השאלה איך אתה מפרש וכו'. הוא עושה ספק ספקה. מה הספק ספקה של הרב עובדיה שם? ספק ראשון, שם ההלכה היא כמו מי? כמו הרמ"א, כמו הראשונים של הרמ"א, וספק שני זה בגלל שזה בית של יהודי. אם זה בית של כאילו בעלות, שלטון יהודי, כן? בית מלון יהודי נקרא לזה ככה, זה. השולחן ערוך בשני המקרים האלה החמיר. השולחן ערוך התייחס בפורש לשני המקרים האלה. גם לעניין של לסמוך על הרמ"א או לא, הוא אמר לא לסמוך, וגם לעניין של שלטון יהודי השולחן ערוך זה, והרב עובדיה עושה ספקה, ספקה, פעמיים נגד השולחן ערוך. הרב עובדיה לא סס לעשות פעמיים ספק ספקה נגד השולחן ערוך. הוא פשוט רואה את המציאות, אז הוא אומר לך, יש על מי לסמוך, ככה לשונו. איך אתה מפרש עכשיו יש על מי לסמוך? כן. נכון. אז השאלה אם אפשר להסתמך על זה, או שבגלל שזה כאילו קשרות כביכול רגילה שרק ההדלקה, ואז אמרת שברוב המקרים זה הופך להיות בישול מים לכל הדעות, אז זה כאילו משנה. זה מספיק רק ההנחה ושלא יהיה הדלקה? מה הבעיה? מה החשש שלך? שבגלל שזה קשרות רגילה, אז אולי זה יגיע ל... אתה צודק, שדברים שהם בישולי... אני יכול להגיד רק בדבר שהוא ודאי, אם אני יודע ודאי, אז אתה צודק, אני לא יכול. אם זה לא ודאי, אז מחמת הספק, ספק דה רבנן, אנחנו אומרים שבטח היה פה בישול לפי האשכנזים. ואז אם הוא עושה לספרדים, הבישול לאשכנזים הוא לא אוסר לספרדים להמשיך את לעשות ההנחה, ואפשר להשתמש בכלים והכל בסדר. אבל אם אתה צודק, אם היה בישולי גויים, אז שולחן ערוך כותב מפורש, אם היה בישולי גויים מגמרי, מה צריך לעשות? עכשיו עד כלים. אנשים לא יודעים את הדבר הזה. הרב, מה לא אומר שולחן? הוא כמעט נופל מהכיתה. מחילה. כן, אבל שולחן ערוך, לא אני אמרתי את זה, חבר'ה, צריך ללמוד שולחן ערוך. כן. הרי מה, לא אמר שמספיק לזרוק לסם, ואז זה... כן, זה הדלקה. הדלקה זה גם, הוסיפו לו, הוסיפו קיסם וכו', להעביר מנר לנר, ערוך השולחן לא קיבל את זה. טוב, בוא נמשיך הלאה. לא, כן. לכן אני אומר הדלקה, כדי לא להסתבך. חילוני שעושה את הפעולה. חילוני, למעשה הוא נחשב כמו יהודי לכל דבר. יכול להיות שיש אומרים שנחשב מה שנקרא מחלל שבת בפרס, עד עניין מסוימים אנחנו נחמיר, אבל בצורה פשוטה, חילוני, ההנהגה גם של רוב ככל הרבניות, להתייחס אליו כיהודי לכל דבר, כן, בגלל הסיבות, תינוקות שנשבע וכו', חיי נפש. בטח אני אומר גם בצד המשפחתי, בן אדם, משפחה שלו חילונית, אז ודאי אין ספק שהוא מתייחס לזה כיהודי לכל דבר. כן. לפי הספרדי שלך בתות עכשיו מהשנה הזה, זאת אומרת שהקרה, הוא רק אין לי תרש. בסדר גמור. זה לא... זה בסדר, אבל ספרדי... כן, לפי הרב עובדיה. כן. בסדר? כן, אמרנו. יש שאומרים שאתה צורך, שאתה דחק, יש שאומרים שזה... אפשר להקל בזה, כן. ככה אמר לי הרב דוד יוסף. כן, טוב, בואו נמשיך הלאה. חבר'ה, אנחנו רואים שאנחנו מתקיים על זה הרבה. כן. או, האם המשגיח נמצא כל היום? האם הוא נמצא כעת? באופן כללי, צריך לדעת, בקשרויות מאדרין, המשגיח צריך להיות תכלס במהלך כל היום כולו. אם אנחנו מדברים על אולמות אירועים, אז צריך להיות בבישולים, צריך להיות בזמן האירוע עצמו, להגיד לאנשים מה לעשות, איך וכו'.
בפועל הדבר תלוי באופי של המקום. אתם מסכימים איתי שאם זה פיצריה או פלאפל, אין לו סיבה להיות שם כל היום. הוא לא צריך להיות שם כל היום, הוא צריך לעשות ביקור. אני אישית אוהב לשאול את העובדים שם. אני שואל אותם לפעמים אקראית, תגיד לי, המשגיח היה פה וזה. תתפלו לשמוע, יש מקומות, גם באזור התחנה המרכזית, שאני אשמח מאוד שתספרו לי שראיתם שם משגיח. אני מאוד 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 אשמח. לא, לא, אני עדיין מחכה, כי היו מקומות שממש עשיתי שם עוד פעם בדיקה ועוד פעם זה, ואין משגיח. אין, אולי המשיח יגיע לפני. אין משגיח, ואתה שואל את עצמך את זה. אני אומר, משגיח לפי ההלכה, אין חובה שהוא יימצא כל הזמן. מה שצריך שיהיה נכנס ויוצא. מה זה אומר נכנס ויוצא? עניין של הפתעה. מימד ההפתעה, מימד של טרית. יש פה עכשיו גישות שונות, למשל, בדץ העדה החרדית, הוא הולך בגישה של הפתעה לגמרי. המשגיחים שלו מגיעים בשלוש לפנות בוקר, פותחים את הכל וזה, אבל הם יכולים לבוא רק פעם בשבועיים. זה, אצל הרב מחפוד הוא בדרך כלל לכיוון ההפוך. כל היום, נוכחות וכו' וזה, כל אחד עם הגישה שלו. אני אומר, לפעמים במקום המשגיח, הרבה פעמים עושים נאמן כשרות. עכשיו, נאמן כשרות צריך באמת שהוא יהיה נאמן כשרות. יש בדצים לצערי הרב, שהם לוקחים נאמן כשרות, מוצאים איזה מישהו, אחד העובדים, יאללה, זה הנאמן כשרות שלי. הבן אדם עם אלקטרודות לשמיים, לא מתפלל שלוש תפילות ביום, לא זה. איך אני יכול לסמוך שהוא נאמן כשרות? אני בטוח שהוא גם בעצמו לא אוכל יותר מדי כשר. אז איך אני יכול לסמוך על הדבר הזה, כן? ואני לא מסלזן, אני מביט על הנשמה שלו, אנחנו קוקניקים, הכל טוב ויפה וזה, אבל אני צריך לדעת שהוא יודע הלכות כשרות וזה, כן? והביקורת שאני אמרתי עכשיו, היא נאמרה על ידי רבנים גדולים, אני לא המצאתי את הביקורת הזאת על הנושא של נאמני כשרות. לפעמים אין ברירה. ברירה זה משהו אחר, כן. מה ההבדל בין נאמן כשרות לבריאה? משגיח כשרות זה אחד שעבר קורס מסודר, יודע את ההלכות, עבר הכוונה, מטעם הרבנות או מטעם הבדץ. נאמן כשרות זה סתם בן אדם, יום בהיר אחד, אומרים לו אתה נאמן כשרות, אם באים ושואלים אותך שאלות, אתה אמור לדעת איכשהו, זהו. עכשיו הבנת את ההבדל בין משגיח לנאמן? איך בכלל יש לי זה מזמוסד? אני מסכים איתך. כן. מי במשרד, אני רואה את המשגיח נכנס, אבל... אני לא אגיד שזה ירא שמיים, כי הוא עשה נכנס ומסתכל בננה, אחרי שתי דקות, שלוש שניות, הלאה. תשמע, ברגע שיש איזו בדיקה, יש איזו ביקורת, זה אני יכול להגיד מבחינה הלכתית שיש פה איזה מירטט, יש פה איזה פחד, יש פה זה, לפחות הוא נמצא. להגיד לך, נכון, זה לפי מד העירת שמיים. מד העירת שמיים, תשמע, יש משגיחים שאתה רואה, עושים את העבודה, מוסרים את הנפש, יש משגיחים שהם זה. לכן אני מעדיף שדווקא הבחורים מהישיבה פה הם יהיו משגיחים. בחורים מהישיבה פה, זה אני יכול להגיד לך, המפקח פה של בנימין הוא לא מוכן לוותר על משגיח פה מהישיבה, למרות שהוא היום יושב ראש, זה ראש היישוב, הוא גם עורך דין וגם זה, והוא לא מוכן לוותר עליו. הוא אומר לו, אתה תהיה משגיח שלי פה, בוא. לא מוכן לוותר, הוא אומר לי, תביא לי עוד אנשים כאלה, תביא לי עוד משגיחים. הוא רק מחכה. חבר'ה, מי שיהיה טוב, אני דואג לו לעבודה, כן? בסדר? בעזרת השם. אך כמו נקר ביום למשגיח. 37 שח לשעה. הלאה, בואו נמשיך הלאה. הלאה, ואנחנו עושים את זה לשם שמיים. הלאה, נו, בואו נמשיך הלאה, רבותיי. בסדר? לשם שמיים. הלאה. רבותיי, תמשיך הלאה. או, מי נותן את הכשרות? רבנות או בדץ. כן, האם המערכת הכשרות שלפניי? אז אמרתי, מעיקר הדין נכנס ויוצא. זה מה שאני צריך, וכמובן זה תלוי במקום שבו אנחנו נמצאים, כן, הדברים הללו. עכשיו, כן, עכשיו, רבנות או בדץ, לא ניכנס עכשיו לנושא של רבנות או בדץ, אבל מה שחשוב לי, ידידי יקרים, שאתם רואים שזה בדץ מוכר, או רבנות, אז רבנות אתם מכירים את העיר, אז זה רבנות של העיר, אבל אם הבדץ הוא צריך להיות בדץ מוכר, בדץ רופשיץ, בדץ משקלוץ, בדץ נזר הקודש, נחלת יצחק ועוד כל מיני שמות של רבנים מקובלים לשעבר שכל קשר בינם לבין כשרות מקרי בהחלט, זה דברים מזויפים. בסדר? זה לא אני אמרתי את זה, זה הרבנות הראשית, רק אני בהקלטה. אבל על כל פנים, כן, אני אומר,
אלו דברים מזויפים וצריך להיזהר מהדברים האלה. כן, אני יכול להגיד לכם נכון למה שידוע לי, היום בירושלים ברוך השם דאגנו שיהיה גם לכל המקומות שזה לא היה תעודות כמו שצריך, ברוך השם יש להם לפחות תעודת רבנות רגילה היום. כן? כן. שאלה טובה, שאלה טובה, צריך להכיר כל בדץ או כל גוף כשרות איך הוא עובד. אם יש לך שאלה ספציפית, אני יכול לענות לך עליה. כאילו, כל גוף זה עניין בפני עצמו. עוד שאלה, אם אני רואה בירושלים, אני רואה את המתגן, חיפה או מכשיל לא, נכון? זויף. כן? אלא אם כן, זה לפי זה החדש, אבל חוץ ממקרה 1-2 אנחנו לא מכירים כזה דבר. הרבה פעמים מה עושים? הוא לוקח את הרשת, נגיד יש רשת מאפיית לא יודע מה, והוא לוקח את המקום מהרשת והוא לוקח את התעודה אליו. עכשיו, על מי ניתן הכשרות? על המקום שם, לא על הסניף פה. אני צריך כשרות על הסניף הזה. מה זה עוזר שזה ברשת שם? לא עוזר לי כלום. כן, זה זיופים מאוד מוכרים. כן? גם רבנויות העיר יש רמות. אני יכול להגיד לך, סתם אני אומר, רבנות בנימין, רבנות שומרון, רבנות אפולה, רבנות נחל סורק, רבנות בת ים, כל אלה מהדרין, הם ברמת קשרות מאוד מאוד גבוהה, לא נופל מהבדצים הטובים. כן? אני אמרתי את מה שאמרתי. כן? הלאה, נו, הלאה. כן? זה מה שאני צריך. לפי החוק, נכון לעכשיו, צריך גם רבנות וגם זה, אבל זה בגדול הדברים. כן? בואו נמשיך הלאה. רגילה או מהדרין. אפשר להאריך על זה המון, אבל אני אומר, ככל שבן אדם אוכל מהדרין, ככה הוא מפחית את הסיכוי שלו ליפול, והוא גם דברים שהם במחלוקת הפוסקים, הוא פשוט לא נכנס אליהם, כן? הוא לא נכנס למחלוקת הוא לא נכנס למחלוקת הפוסקים. צריך לדעת שההבדל הגדול בין רגילה למהדרין, הבדל נוסף, שבדרך כלל רבנות רגילה, איפשהו מישהו כתב כשר, בדרך כלל ייכנס. אבל מהדרין יש לו חומרי גלם שהוא עובד איתם. נגיד הוא מאפייה, הוא יעבוד עכשיו עם 90 חומרי גלם. אסור לו מה? לזוז מהם. ואז יש לנו ודאי הרבה יותר בקרה. לכן, עכשיו תבינו למה אני יותר חותר שאנשים יאכלו מהדרין. אני לא אומר שרבנות רגילה לא כשר. אבל אני אומר, למהדרין יש שתי יתרונות גדולים. אחד, בקרה הרבה יותר על החומרי גלם. שתיים, כמו שאמרנו, כשאתה נכנס למהדרין, מה קורה? מה אמרנו? מי זוכר? יפה מאוד, מחלוקות הפוסקים ועוד בדברים הללו שיש מחלוקות הפוסקים, אז מה עושה? מהדרין זה בעצם לצאת ידי חובת כל הדעות. כן. מהדרין מצוין. ברגע שכתוב לך מהדרין, זה מהדרין. ופה, זה רבנות רגילה. למה? אנשים אומרים לי, איך אני יודע שזה רבנות רגילה? כי לא כתוב מהדרין. מאוד פשוט. כן, רבותיי. חבר'ה, זה ככה עובד. זה כמו שאנשים כל הזמן בקבוצה שואלים אותם, בשר חלק או לא חלק? מה אתה שואל? תסתכל. כתוב חלק, חלק, לא כתוב חלק. לא חלק, זה מאוד מאוד פשוט. אבל אולי יש סיכוי. סיכוי אפשר, אם זה כבר היה חלק, היו לוקחים אותו לחלק. כן. והמהדרין חייב שיהיה סיבה אחרת מן הקשר הפשוט, או... לא. לא? לא. יש איזה דבר, מהדרין מן המהדרין, או שזה גימיק? יפה, הנפצה, מהדרין מן המהדרין, בדרך כלל, זה האלה המזויפים, הם כותבים לך מהדרין מן המהדרין איכותי, וכשהייתי פה בשער בנימין, והאור של העופות, בא אמר לי, עופות, מהדרין וזה והכל. אז אני שומע את המבטא הערבי שלו, ואז הוא עושה לי מהדרין בין המהדרין. אז אמרתי לו שמהדרין מהדרין יש רק בנרות חנוכה. אין בעופות וזה, טוב, זה לא נכנס שמה. אבל כן, בואו רק נתוכל להתקדם. בואו נתקדם עוד טיפה, ככה שלא נערי. האם הכלים טבולים? האם הכלים מקוריים או, כן, מקוריים או לא? צריך לדעת, כן, או מוזכרים. אני אומר, האם הכלים טבולים? צריך לדעת שיש על זה מחלוקת מאוד גדולה בכלי השכרה. תראו על זה בהרחבה בחוברת, כשתלמדו כל יום רבע שעה,
20 דקות כל יום עד המבחן, ככה אתם מסודרים, תקבעו לעצמכם חברותות או לימוד אישי, כל יום 20 דקות, בן אדם, אני מבטיח לו שהוא עובר את המבחן, אין סיכוי בעולם שהוא לא יעבור. אבל אני אומר, הכלים טבולים, שלוש שיטות באחרונים. יש שיטה מקלה של הרב עובדיה, שהוא אומר שכלי מסחר, כלי סחורה, לא צריכים הטבלה. המציאות מראה, שמנגד לרב עובדיה, לפני המציאות, ההלכה מראה שיש שיטות אחרות, כמו האגרות משה, וכמו ההגרשה זוהרבך, שהם כן הצריכו הטבלה מלכתחילה, יש מצבים שאפשר להקל, אבל מלכתחילה הם כן הצריכו. המציאות מראה, אני אומר לכם, מקומות שלא מוצאים פתרון לדבר שהוא באמת פשוט, ובדרך כלל זה מעלה נצנץ קשרותי. כן? למה זה דבר פשוט? כי אפשר לפתור עם זה. למשל, אפשר להזכיר את זה, לעשות שותפות עם הגוי. ברגע שהכלי הוא בשותפות עם הגוי, אין חובה להטביל. כי מה זה להטביל? להטביל זה להוציא מתאומת הגוי לקדושת ישראל. להוציא מתאומת הגוי לקדושת ישראל. אבל אם זה בשותפות עם הגוי, אין לי מה להוציא. אני לא מוציא את זה. זה נשאר אצל הגוי. אני לא אומר, יש מקומות שסומכים על הרב עובדיה, יש להם על מה שיסמוכו. אני לא בא עכשיו לפקפק חס וחלילה. אני רק אומר, במציאות המעשית צריך לבדוק. עכשיו, אם הכלים שלפניך, למשל אתה נמצא באולם אירועים, והכלים שאתה בודק עם המשגיח, והוא אומר לך, הכלים הם סחורים. הרבה פעמים אמרו לי, זה קייטרינג שהוא סחור. אתה צריך תעודה, לבקש תעודה, שהכלים הסחורים האלה, אף אחד לא בישל בהם טרף. איך אתה יודע? אלא אם כן, יש לה כן? אתם מבינים מה אני אומר? מזכירים כלים. יש אולמות ומזכירים כלים. איך אני יודע שבכלים האלה אף אחד לא בישל טרף? אם אומרים לכם שבעולם רב, הכלים הללו הם לא מעולם, הם ממקום אחר. צריך תעודה שבאמת לא בישלו שם לא קשה. כן. אם אני אומר שלבקש, אז כנראה יש. יש. אבל כמה אנשים היו מודעים לדבר הזה? אני יודע, המציאות אנשים לא מודעים. לא, הוא אומר לך כלים טבולים נפלא. אני אומר, אם המשגיח אומר שהכלים טבולים, נפלא, עוד יותר טוב. אבל זה לא בשלובה מטלל. כן, זה עוד עניין. כן, זה עוד עניין. לא, אני דיברתי על עניין של הסחורים. כן, השכרה. דיברתי על הקטע של השכרה. נכון, אני הרבבתי בין שני נושאים, אבל זה אותו עניין, כי זה בעצם איך אנחנו משתמשים בכלים. אבל אני אומר, מבחינה פשוטה, כלים טבולים, אם הם מטבילים, מצוין. הרבה פעמים לא מטבילים. למה? כי אתם יודעים, כלים כל הזמן מתחלפים, וזה כאב ראש. זה באמת כאב ראש. עכשיו כל הזמן ללכת להטביל את כל הכלים ולדאוג את זה. בלגן שלם, סלט. יש כאלה משגיחים שאמרו לי, כן, כשהקמנו את האולם, פעם ראשונה התבלנו, מאז לא התבלנו. בסדר, אפשרי. אבל אני אומר, בצורה פשוטה, אפשר לעשות איזה פתרון פשוט. תעשה שכירות, שותפות עם גוי. מה הבעיה? ואז אנחנו ודאי יצאנו ידי חובה לכל השיטות. כן? אבל הרבה פעמים, מקומות, אני אומר מה המציאות, שלא דואגים לכך לפתרון הלכתי בנושא של תקלים טבולים, כנראה המקום שם הוא לא בקשרות כל כך מעודרת. מה זה כלים? מה זה? כן. מה זה? מה זה מקורי? מהארץ לא. מקורי, הכוונה היא מי הבעלים. כן? מלכתחילה. כן? האם זה מוזכר מאיזה חברת השכרה, או שזה מקורי של של המקום פה, שאתה אוכל פה? צריך תעודה? צריך תעודה עם הכלים בשותפות? כן, אתה צריך תעודה שבישלו בזה קשה. אם זה הכלים לא, עם הכלים לא, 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 לא צריך את זה תעודה. סומך על המשגיח. המשגיח אומר לך, הבעלים פה עשה איזה ברוב המקרים זה הפתרון. רוב המקרים זה הפתרון. עושים שותפות, השכרה, השאלה מגוי. זה מה שעושים. זה פותר את כל הבעיה. אולי לא מהודר, אבל זה פותר. מה מסובר? לא, כל הזמן. אתה יודע כמה סטים מתחלפים באולם אירועים, באולם זה? מה, אתה עכשיו כל פעם את הכלים חדשים תלך להטביל? טקס. כן. אם הוא בשותפות, אתה לא צריך לחשוד שהוא בישל את משהו על הרחוב? לא. לא, זה שותפות לכאורה, וגם בשביל זה, יש לנו משגיח. זה בדיוק בשביל זה אנחנו שמים משגיח. כן? בירור רמת הכשרות זה רק מול המשגיח. אמת, בירור רמת הכשרות זה מול המשגיח,
ואני יכול להגיד לך, לפעמים עם האנשים שעובדים, אתה מוציא יותר מידע מהמשגיח. גם זה. כן? אני אתן לך דוגמה. הלכתי... וואי, אני בהקלטה. בקיצור, אחד הזה בירושלים, יש שם חלבי וחלבי ובשרי. הלכתי, שאלתי חלבי שם, ביררתי שם על הקשרות וזה. פתאום איזה מישהי קוראת לי מהצד החלבי, אומרת לי, בוא רגע, בוא זה. טוב, אני בא רגע. אומרת לי, אני רואה שחשוב לך הקשרות, תדע לך, פה הכל בישולי גוי. ככה היא אומרת לי, אומרת לי כאילו על הצד השני. היא אומרת, אני רואה שלך זה חשוב? ככה, אומרת לך זה, לפעמים האנשים, מה שנקרא, שעובדים שם, שנמצאים, הם נותנים לך את המידע הרבה יותר מהמשגיח. כן? תחבולות תעשה לך מלחמה. טוב, בואו נמשיך, כן? יש איסור. כן, אז אנחנו מתקדמים, עוד שנייה, אנחנו מתקדמים. כן, יש הרבה שאלות. טוב, האיסור של בישולי גויים זה משהו מאוד חמור, או זה חלק? איסור דרבנן. לא חומרה, אבל גם לא איסור קהל. איסור דרבנן. בסדר? יפה. הלאה, נמשיך. או, מה רמת הכשרות שלה? מה? נכון, יש שיטת הרב עובדיה, יש שיטת האגרות משה, ויש שיטת הגרשה זוהר בך. האגרות משה אומר שזה... נתחיל עם הגרשה זוהר בך. הגרשה זוהר בך אומר שבדיעבד אפשר לאכול. למה? כי כל האיסור... לאכול הוא איסור דרבנן, והאחריות היא על הבעלים, לא עליך. אז הוא מצרף את שני הדברים, ולכן הוא אומר, מלכתחילה עדיף להטביל, אבל זה בסדר. שיטת האגרות משה הוא אומר, שזה תלוי מה המוצרים. אם זה דבר כמו מוצק הזה, שאתה לא צריך את הכלים, אתה יכול לאכול בורקס ככה, אז אפשר לאכול בכלים כאלה. אבל אם זה דבר כמו צלוחית מרק, אתה יכול לאכול את המרק בלי צלוחית מרק. אז כלי כזה צריך להטביל. בסדר? הוא מחלק בין סוגי הכלים. אבל ודאי שלשיטתו של האגרות משה צריך להטביל. ודאי שמלכתחילה, גם הרב עובדיה אני בטוח שהוא יהיה מבסוט שיתבילו את הכלים. כן, זה פשוט כולה שהוא הביא אותה מהדרכי תשובה. הרב גם צלחות? כן, צלחות, כן. צריך הטבלה, כן. כן, בוא נמשיך. הלאה. רגע. פה, מה רמת כשרות חומרי הגלם? זה נושא בפני עצמו. פרודוקטים, נושא רחב, וואי, אפשר המון המון להאריך על הדבר הזה, אין לנו זמן, זה גם תלוי מה רמת ההידור של כל בן אדם, עד כמה הוא מקפיד וכו'. תמשיך. רגע, קפצת שתיים? תן לנו אחד אחורה. האם רמת כשרות העופות בבשר מתאימה לנו? האם הבשר חלק או הבשר לא חלק? אנחנו לא נסתפק בתשובה, טוב, עוף מהדרין. חבר'ה, אין היום עוף בשוק לא מהדרין. אז מה זה עוזר שאתה אומר לי עוף מהדרין? כולם אומרים, מהדרין, מהדרין, מה זה עוזר? גם אתם יכולים לפתוח משחטה ולכתוב מהדרין. זה לא עוזר, אז כולם הפכו להיות מהדרין. אנחנו צריכים לדעת, וזו שאלה שהרבה נשאלת, מה הנהלים של הרבנות הראשית? אני יכול להגיד לכם שעופות שאני ממליץ, זה עופות שאני ראיתי שהם עומדים בנעלי הרבנות הראשית. כאשר הנועל הכי הכי חשוב זה קצב שחיטת העופות. קצב שחיטת העופות לפי רמת מהדרין זה לא עובר את ה-12 בדקה. בין 10-12 זה רמה של עופות. מקומות שהם יותר מזה, כמו מקומות שאני גם ראיתי 80, 20 ו-23 בדקה, זה מקומות שיש לנו חשש שהשוחט במקום לחשוב על העוף, הוא חושב עליו בלילות, כי זה קצב מטורף שהוא לא מה, מספיק מה, הלוך חזור, הוא לא מספיק לעשות את הדבר הזה. הרי תחשבו, שוחט הוא צריך לקחת את העוף, הולכה, הבאה, לנקוף אצבע ולהעביר את זה הלאה. כמה זמן זה לוקח? לתפוס את הראש, לנקוף אצבע, שלדעת ששני הסימנים הוא חתך אותם, ולהמשיך הלאה. זה הולך מהר, אבל כשאתה שוחט במשך שעות, כבר היד מה מתחילה זה, ואתה מתחיל לחלום על עופות בלילות וזה, ובקיצור, זה כבר לא כזה פשוט, לכן צריך הפסקות, לכן צריך זה. אני אומר לכם, בדידיה ועובדה, נכנסתי לעופות, זה היה ב-11:30 בלילה לאיזה משחטה, והבעלים דפק שאמרנו, רן, אנחנו חייבים מה לעשות, חייבים מה לתקתק, והם הגיעו שם לקצב 20-25, כמובן שבאותו רגע הורדתי את המקום הזה מהמומלצים. כן? עוד שאלות? מה זה 20-25? מה המומלצים? 20-25 בדקה. אמרנו עד 12. מה 25 עופות ב... בדקה. אז... מה? מה? משגיח צריך לדעת את זה?
כן, המשגיח צריך לבקר, יש משגיח, יש מפקח, יש שוחטים שהם אמורים להיות יראי שמיים. כן, זה התפקיד. רגע, 10-12 מהאדרים? כן. אמרנו, אין עופות קשות רגילה, אין. 8 ועדה חרדית. כן, העדה החרדית זה 4 בדקה, הם שברו את הסי. כן, אבל טוב, הם על כל שחיטה הם בודקים את הסכין. ולבדוק את הסכין על כל שחיטה, זה משהו תורה. טוב, הלאה, כן, לגבי בשר חלק, תמשיך. יש לנו שני סוגי חלקים. יש חלק אחד, חלק אדום. הרבה אנשים שואלים, אני אומר, חלק אדום זה רמה טובה, זה רמה גבוהה. אני דיברתי עם שוחדים שירדו מחוץ לארץ. אני אומר לכם שאותם, הרבה מקרים, אותם שוחטים של הרבנות הראשית לישראל, חלק אדום, זה אותם שוחטים של הבדצים המובחרים בבשר, כן? גם זה אותם אנשים, זה קצב שחיטה, זה אנשים שהם יותר בקיאים. לכן אם כתוב לכם חלק אדום הרבנות הראשית לישראל, זה טוב. כתוב, יש לך מדבקה, אתה רואה מדבקה חלק אדום, אז זה בסדר, על הבשר, על הבשר עצמו, בדיוק, על הבשר עצמו. מנגד יש דבר שנקרא חלק ריאה, הרב יצחק יוסף ביטל אותו, עדיין זה נמצא בשטח, ולמה הוא ביטל אותו? כי חוץ מהנושא של חלק, כל הפרמטרים, זה היה ממש פרמטרים לא טובים בלשון המתה, קצב שחיטה מאוד מהיר וחוסר בקרה וצוות שחיטה מאוד מאוד מצומצם, ועוד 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 פרמטרים, אז ברוך השם אני שמח שיתבטל, אבל זה עדיין קיים. לכן, נקודה הזאת של הבשר שנקרא חלק ריאה, הוא קיים. אז לכן, אם משגיח אומר לך, תשמע, הבשר הזה חלק. רגע, מה אתה שואל? חלק אדום, חלק ריאה, או חלק של רבנות מקומית. זה גם יכול להיות סיפור אחר. זה פחות אדום. דבר אחר כך. הלאה, בואו נמשיך. הלאה, כן, נו. או. באיזה ריקות עליים מדובר, האם משרים ושוטפים? מקומות טובים, מי ששוטף זה המשגיח ולא הפועל שהרבה פעמים הוא הערבי. תצחקו, אני הייתי בהרבה מקומות שראיתי שמי ששטף את הריק עליים, זה היה פועל הערבי או אחד העובדים שלא כל קשר בינו לקשרות מקרי בהחלט. מקומות טובים, זה אומר, ואני הרבה פעמים שואל את זה ואני רואה את זה אחד לאחד. אתה יודע שהקשרות טובה? אתה יודע שהמשגיח שוטף. כשרות לא טובה, נותנים לאחד העובדים. כן? אז אני אומר, צריך לראות שמשגיח. פה נתנו לכם את המומלצים לאחרונה, חברות חסלת, אילגלת, עוד ועדר וכו'. ירוק מן הטבע, שטופים כהלכה. יש עוד, כן? זה מה שנקרא גוש קטיף, זה 30 חברות. אבל לא כל החברות האלה הן עומדות ברמה של המומלצים. אלה, כל החברות הללו, מספיק להן פעם אחת זרם מים, פלוס שטיפה. מה זה? במים ערכת דוד. דרגה אחת פחות. בסדר? יש, כן, פעמיים, שלוש. כל אחד, אני מדבר איתכם, זה על פי בדיקות מעבדה, על פי זה, על בסיס זה אנחנו מביאים את הנתונים. אני לא סתם נותן נתונים עצמי או נתונים שבא לי, וגם אני משתדל לא להיות נגוע בדבר. אין לי קשר לאף גוף קשרות בעולם, וברוך השם, אני מתפלל להשם שאני אמשיך להיות ככה. לא קשור לאף גוף קשרות, ואז ככה אני יודע שדבר כזה, מספיק. עכשיו, אנשים חושבים גוש קטיף, אין חרקים. זה לא אומר שאין חרקים. זה אומר שכל חרק באמת ירד בשטיפה. אז מספיק, שטיפה אחת, אשראה במסבון או בחומר סטריל, כל מה שרוצים, 3 דקות, שטיפה תחת זרם מים, ואנחנו מסודרים. אני לא אומר שחברות אחרות אי אפשר לצרוך, ולעולם אני לא אומר על מישהו דבר רע. אנחנו משתדלים להדגיש את הטוב. אלה המומלצים. להגיד שמישהו אוכל דברים אחרים, או אוכל לא גוש קטיף, או אוכל לא כשר, מעולם לא אמרתי את הדבר הזה. אני רק אומר מה שמלוא המומלץ, וזה דבר חשוב. כן? תמשיך. יפה. איזה דגים משתמשים? האם מנקים מתולעים? אנחנו לא נאריך בזה. אני רק אגיד משפט אחד. יש תולעת היום שמשגעת את עולם הכשרות. יפה מאוד. תולעת הנסקיס. התקשר אליי לא מזמן ראש ישיבה, הוא אמר לי שהבן שלו שאל אותו והוא לא ידע תשובה, אז הוא ביקש שאני אתן לו ככה איזה פירוט על העניין הזה בצורה הזה, שלחתי לו ככה כמה מקורות על העניינים וסיכום של כל הדגים, איזה יש חשש הנסקיס ואיזה לא, לא נאריך בדבר הזה, תדעו שיש פוסקים שמחמירים ויש פוסקים שמקלים, עשינו על זה שיעור בפני עצמו, אישית אני חושב שהתולעת הזאת היא מותרת מבחינת פשט בית יוסף, אבל
ודאי שגם פה בישיבה, תדעו, אנחנו לא מכניסים את זה, למרות שאני חושב שזה מותר, אנחנו לא מכניסים. הגיע לפה כמה פעמים, דגים כאלה, אמרנו לנתי, נכון, שדאי, אמרנו לנתי, אחורה פנה, תחזיר לספק. כן? אנחנו לא מכניסים פה לישיבה, תולעי נעסק, יש תולעים שיכולים להיות גם, למשל, פה, דג סלומון, יכול להיות תולעת בחוץ. אז איך מנקים דג סלומון? מקסקסים, לוקחים סכין, מקסקסים מבחוץ. משגיח טוב, זה משגיח שמכיר גם את הדברים הללו. אנחנו לא נאריך. או, האם בוררים את הקטניות? אורס, חומוס, שועית וכולי. עוד פעם, מי בורר אותה? מי שבורר אותה משגיח, מצוין. אני מניח שהוא יודע את ההלכה ואת ההוראות, כי הוא צריך לעבוד לפי הנהלים. מקומות שמי שבורר את זה, זה אחד הפועלים, אני לא יודע כמה אפשר לסמוך עליו, כן? פשוט רגילה, לא יודע כמה אפשר לסמוך עליו. חבר'ה, למשל, זה משתנה. אם המשגיח מעיד, ואני אומר לכם, היו כמה משגיחים שאמרו לי שהם לא בודקים, או מקומות שאני אומר לכם, אולם אירועים, אולם אירועים מוכר. המשגיח אומר לי, תשמע, את החומוס אל תאכל, אני שואל אותו למה? ישבתי בשולי הגויים, אז הוא אומר לי, לא, לא בררו אותו. מה לא בררו? חומוס. לא בררו, לא בוררים. אז אני נמנע מלאכול את החומוס, או נמנע מלאכול מהמקום. כן? זו שאלה של בחירה. תלוי גם לפי הצורך, כן? חומוס משימורים אמור להיות נקי, כן? בדרך כלל הם עושים ניקיון לפני שזה מגיע, זה תלוי, יש רמות של קשרות גם בנושא של חומוס. כן? חומוס פרי גליל זה טוב. הלאה, כן? תמשיך? האם יש מוצרים מחוץ לארץ? וואי, זה נושא זה. האם המשגיח מעודכן בזיופי קשרות של הרבנות? כן, מוצר, אני אומר בגדול, גופי קשרות בחול הם דרגה אחת פחות מהארץ. בגדול. אל תגידו לי, אבל יש קשרות כזאת. נכון, יש כמה שהם ברמה, מה שנקרא רמת מהדרין, אבל תדעו לכם בכללי, גופי קשרות בחול מסתמכים על הרבה קולות, על הרבה ספקות, ואפילו על דעות יחיד בהלכה, גם על זה מסתמכים. בסדר? ואני לא רוצה להרחיב, כי אני בהקלטה על דברים שאתם לא תאמינו מי עומד בתוך גוף קשרות, כן? באיזה גוף בחוץ לארץ. בן אדם שלא שומר שבת, בסדר? בסדר? הוא עומד בתור ראש הגוף קשרות. גם דברים כאלה אני נתקלתי. בסדר? אז שנבין על מה אנחנו מדברים. אתה אומר, למה זה קשרות בחול כתוב קשר? תבדוק, כאילו, אתה רואה מי עומד, כן? בבן אדם שאני מכיר, שלמד פה במוסד בארץ, בן אדם שאני מכיר, שלמד פה במוסד בארץ, הלך לחוץ לארץ, העידו עליו שהוא לא, כן? אנשים נאמנים אמרו לי, הבן אדם לא שומר שבת, הוא עומד היום בתור גוף כשרות, אחד מהגופי כשרות שהרבנות הראשית מאשרת. בסדר? אני לא יכול לפרט זה, עם דוגמאות ספציפיות, ולא אחד. לא מקום אחד כזה, אני אומר. כן? אני אומר את זה, אני אומר את זה בכאב, ותדעו לכם, ברבנות הראשית עומדים שם אנשים טובים, והם משתדלים ועושים את הכל. אבל תבינו, הרבנות הראשית, איך היא תוכל עכשיו, זה, איך היא תוכל עכשיו, 1,300-1,400 גופים בעולם, מישהו יכול לבדוק כזה דבר? אין לך גם שליחים לחול, שדרים, כן? כן, שלוחי דרבנן, כן? אין לך את הדבר הזה עכשיו. והרבנות הראשית יש לה מספיק עבודה פה, כן? אז לכן אנחנו צריכים להיות, רואים, אני, שוב פעם, גם אם הבן אדם הזה, אין לי הוכחה שהאוכל שהוא נותן לו קשר, חוץ שזה אוכל קשר, אבל ודאי שאנחנו לא נמליץ לאכול את המוצרים הללו. בסדר? כן, תמשיך. או, מי מנפה את הקמח? מי מפריש חלה? מי מפריש תרומות ומעשרות? אלו שאלות שוודאי אפשר לשאול את המשגיח. כמו שאתם מבינים לבד, המשגיח אמור לעשות את הדברים הללו. לפעמים המשגיח עושה את זה בתחילת היום, ואז עושים את זה על תנאי, שזה בעצם מועיל לכל היום, נגיד מאפייה, אז הוא נמצא בבוקר, הוא מוריד קבובות כאלה ככה, כל פעם קצת קצת קצת, זה לעיסה ראשונה, עיסה ראשונה, ואנחנו עושים את זה כהפרשה על תנאי, על כל העיסות שיהיו במשך היום. לא נסביר את זה עכשיו איך עושים את זה מבחינה פרקטית, אבל זה פטנט ש...
עושים אותו. הכי טוב שהמשגיח יהיה במהלך כל היום, אבל לא תמיד הוא נמצא. יפה מאוד. אז הנה סיכום של כל הדברים שאמרנו. רבנות, איזה רבנות, תמשיך, רגילה, מהדרין. האם המשגיח נמצא כל היום, מקפידים על בישול ישראל, כלים טבולים, רמת חומרי גלם, עופות, בשר, ירקות, עלים, דגים, תמשיך, קטניות, מוצרים מחול, קמח וכו'. עכשיו תגידו לי הרב, זה יותר מדי, מה את כל זה נשאל את המשגיח? בשביל זה הכנו שש שאלות תמציתיות. בסדר? שעל בסיסם אנחנו זה. אחד, אמרנו, דיברנו על חברת ירקות עליים, האם זה היותר טובים, פחות טובים, ואיך משתמשים, מנקים, לא מנקים וכו'. תמשיך. כן, זה מה שאמרנו, האם משרה, כמו שכתוב, האם הוא עושה את מה שכתוב על השקית? כן. מה ההכשר של חומרי גלם? זה שאלה קצת יותר רחבה, האם זה מתאים למה שאני מקפיד, לרמה שלי או לא מתאים לרמה שלי? מה הרמה? צריך להרחיב על זה קורס קשרות שלם. והאם, שימו לב לשאלה שאני אוהב לשאול, האם המשגיח משתלט על בישול? למה אני שואל את המילה משתלט? כי יכול להיות שהוא אומר זה, אבל השאלה היא באמת הוא מצליח מה? להשתלט. הרבה פעמים המשגיח אומר לך, שמה, יש פה בישולי גוי, כן, יש פה בישולי גויים. למה? כי אני לא מצליח להשתלט. אז לכן, האם כבודו, כן, כשאתה מדבר עם משגיח, אין לו בעיה לדבר על זה. אז אתה אומר לו, האם אתה משתלט? האם יש בעיה של בישולי גויים לאשכנזים, לספרדים? כמה זמן הוא נמצא ביום? אמרנו, גם זה לא יכול, לא צריך להיות מבחינה יחתית כל היום. נכנס ויוצא. זה דברים שהם ממש בסיסיים. ושאלה אחרונה, האם הכלים הם טבולים. אז בואו נזכור, העניין של ירקות עליים וניקיון שלהם, דיברנו על קשות חומרי גלם, בישולי גויים, המשגיח, כמה זמן הוא נמצא, כמה זמן אתה רגיל להיות, מפתיע, יכול להיות שאני אגיד לך, תשמע, אני לא נמצא הרבה, אבל הוא נכנס ויוצא, מבחינתנו מעיקר הדין נכנס ויוצא, כמובן ככל שהוא נמצא יותר מפתיע זה יותר טוב, והאם הכלים טבולים, בסדר? זה הדבר, תמשיך? טוב, זה פשיטה, זיופים, וזה לא ניכנס לזה עכשיו. סרטון, תמשיך הלאה. אני אסיים במקרה הבא. המקרה הבא, אני מקבל טלפון מבוגר הישיבה, גר בהר חומה, כמו שאתם רואים, והוא מתקשר אליי ואומר לי, אני רואה פה, נפתח פה חנות, נקרא המתוקים של סופי. מתוקים של סופי, מה זה? רגע. מתוקים? בסדר? תודה רבה.